לפעמים המציאות שלנו עד כדי כך מחורבנת שאין מנוס אלא פשוט מלמחזר סרטונים שכבר עשינו. וזה מה שהולך לקרות היום, אז אני מתנצל מראש. ואני מדבר גם כמובן על העובדה שאין תורים, אין תורים לדרכונים. לא משנה איפה אתם מחפשים, לא משנה באיזה שנה אתם מחפשים, אין תורים. והבעיה היא שכבר סיפרתי את הסיפור הזה לפני שנה בדיוק. הנה, תראו. נכנס למערכת זימון תורים של מרשם האוכלוסין, עובר סניף סניף, אין תורים. שנה שלמה בלי תורים, ולא רק שהבעיה לא נפטרה, היא נהייתה גרועה יותר, כי בסרטון ההוא עוד אמרתי שאפשר לקום נורא מוקדם בבוקר, ואז יש קצת תורים. היום גם את זה אין. אנשים לא מוצאים תורים בשום מקום, ובשום שנה, גם לא ב-2024, יותר מזה. אנשים מפרסמים סרטונים באינטרנט, שאנשים חוטפים תורים, ואחרי זה בשביל לשחרר אותם צריך לשלם להם כופר של מאות שקלים. אבל אנשים עושים את זה, כי אחרת הם פשוט לא מצליחים להוציא דרכון ולטוס מפה. שירות חיוני שהממשלה אמורה לתת לנו, שאנחנו משלמים לה עבורו. אז מה עושים? דיברתי עם כל מיני אנשים, והם אמרו לי שהם עובדים על פתרונות, ובשבוע הבא אולי אפילו תהיה מסיבת עיתונאים, ויוצגו הפתרונות האלה, הכל נחמד, אני אתן להם ליהנות מהספק. אבל בינתיים, מאחר שאנחנו כבר שנה תקועים בשיט הזה, יש לי טיפ חדש. אם אתם ממש ממש מוכרחים דרכון ואין, לא עובד שום דבר ואין תורים בשום מקום, אתם יכולים לעשות משהו אחר. אתם יכולים להוציא דרכון זמני. לא דרכון ביומטרי, כזה שהתוקף שלו יהיה ל-10 שנים, אלא דרכון זמני, כמו של פעם, רגיל כזה, שהתוקף שלו יהיה ל-2. אבל האמת ששנתיים זה פרק זמן מספיק ארוך, בשביל שהממשלה אולי תצליח לפתור את הבעיה הזאת סוף סוף. ובינתיים לפחות יהיה לכם דרכון. ובשביל להוציא אותו, אתם לא צריכים תור. אתם פשוט צריכים להגיע לאחת מ-28 לשכות מרשם האוכלוסין הגדולות בישראל, מנוף הגליל בצפון ועד אלעד בדרום, הרשימה המלאה נמצאת באינטרנט, ופשוט לבוא ולהגיד, שלום, הנה אני, והנה הילדים שלי, ואנחנו רוצים להוציא דרכון זמני. ואז עושים את הדבר הזה, משלמים אגרה קצת יותר גבוהה, ותוך שבוע מגיע לכם בדואר דרכון. וסיימנו. בתקווה שבשנתיים הקרובות הממשלה אשכרה תצליח לבנות מערכת זימון תורים שגם יש בה תורים. ואם אפילו שנתיים לא יספיקו לממשלה בשביל לפתור את הבעיה באמת כל כך מסובכת הזאת, אז אני מבטיח באופן אישי שבעוד שנתיים אני הולך ופותח לשכת מרשם אוכלוסין עצמאית משלי בתוך לשכת מרשם האוכלוסין ולא מתפדה משם עד שיש תורים לכולם.